שלום לכם, אנחנו פותחים בידיעה קשה מלבנון, שני חיילי צה"ל נהרגו ושישה נפצעו, אחד מהם קשה, בתקריות שהיו בצהריים בדרום לבנון. סמל ראשון אמיר יואלי, בן 20 מזיכרון יעקב, נהרג היום. הלווייתו תהיה מחר בשעה 4 בבית העלמין הצבאי בזיכרון יעקב. למשפחת ההרוג השני נמסרה הודעה. באולפנינו בתל אביב כתבנו הצבאי אלון בן דוד, שלום לך אלון. שלום דודו. ובכן, אלון, מה קרה בלבנון? בעצם יום רצוף תקריות היה לנו היום בלבנון. חיילי צהל הותקפו במטענים, בירי מרגמות, ועכשיו פרט חדש שנודע לנו בשעות האחרונות. חוליית מחבלים התמקמה בתוך בית במרחק של כ-300 מטרים מגבול ישראל. החוליה הזו ירתה תחילה לעבר רכב של מנגנון הביטחון של צד"ל, אחר כך לעבר כוחות צה"ל. היא פגעה בחלק מחיילי צד"ל וגם בחייל צה"ל אחד. חיילי צה"ל לא הבחינו בכלל בחוליה הזו, ומסתבר שהמחבלים, לאחר שירו את תחמושתם, הסתלקו פשוט מהמקום הזה ויצאו מאזור הביטחון בשלום. כלומר, הם היו 300 מטר מהגבול, ירו, פגעו ויצאו מזה בשלום. אלון, אני מציע שראשית נראה את הדברים שהכנת בצילומים. בבקשה, הנה הדברים. שוב תמונות זוועה מלבנון אחרי כמה ימים של שקט יחסי. אירועי היום מתחילים ב-12 בצהריים. שיירה של צה"ל המסיעה חיילים עולה על מטען בכביש העולה למרכבה. שני חיילים נפצעים. המטען היה על הכביש הזה 300 מטרים מגבול ישראל. בתחילת השבוע נהרגו כאן אם ובנה מפיצוץ מטען. כוחות של צה"ל וצבא דרום לבנון מגיעים למקום ופותחים בסריקות. בשטח נמצאים מפקדי הגזרות של צה"ל, והם לא מגלים כי באזור מונחים מטענים נוספים. במהלך הסריקות מופעלים המטענים על הכוחות. שעה לאחר האירוע הראשון, באותו מקום בדיוק, שני חיילי צה"ל נפצעים קשה, איש צד"ל אחד ממנגנון הביטחון נהרג, ושלושה נפצעים. במקביל פותח חיזבאללה באש מרגמות כבדה על הכוחות ועל המוצבים שבאזור. הפגזים נוחתים על מוצב של צבא דרום לבנון בתל קבעה, בתוך המוצב כוח של צה"ל. שני חיילים נהרגים ושלושה נפצעים מהירי. הפצועים מובלים אל מנחת הסמוך לגבול, שם הם מקבלים טיפול ראשוני. ניסיונות החייאה בשניים מהם עולים בתור, ומותם נקבע במקום. חבריהם מפונים אל בית החולים רמב״ם, הערוך כבר במתכונת חירום. נקלטו בסך הכל שבעה נפגעים, שניים מהם מצבם קשה, אפילו קשה מאוד. שניהם נמצאים בחדרי הניתוח. היתר הם פצועים או בינוני או קל. הפציעות הן תוצאה של רסיסים בעיקר, באזורים שונים של הגוף. חיזבאללה היום במתקפה משולבת מוכיח שוב את יכולתו להניח מטענים גם קרוב לגבול, להפעיל אש מדויקת. הוא מזכיר כי המלחמה בלבנון נמשכת. והמלחמה הזאת מחייבת אותנו לפעול בכל הכוחות והאמצעים שעומדים לרשותנו. והמלחמה הזאת היא מלחמה שבאה להבטיח את החיים, את החיים בגבול הצפון. כן, אלון, כן. לפני כשעה וחצי קיים אלוף פיקוד הצפון תדריך על הפיגוע, אז אני מציע שנראה את הדברים ונשוחח אחר כך. הנה. בסדרת האירועים הזאת זו הפרה בוטה של כל הסכם ההבנות. גם ירי מתוך הכפרים, מג'ל סילים ושקרה, גם פעולה בתוך הכפרים, מרכבה וכו', בתוך הכפרים של אזור הביטחון, פגיעה באזרחים חפים מפשע, אישה וילד, פגיעה באזרחים ממנגנון הביטחון, ופגיעה בחיילי צה"ל. כאמור, אירוע מאוד קשה, חדירה יחסית די עמוקה של החיזבאללה לתוך אזור הביטחון, ו... זה אלו בעצם הם פרטי האירוע. יש לך אולי איזשהו הסבר, אם הם מגיעים כל כך קרוב, למה הם לא מנסים אולי גם לעבור את הגדר? הם יכולים לעשות את זה, הם לא רוצים לעשות את זה? קודם כל, אכן יש פה חדירה. חלק מהכפרים בתוך אזור הביטחון ומסמוך לו משני הצדדים נטושים בגלל המלחמה שמתנהלת פה הרבה זמן. ובתים כאלה מנוצלים על ידי הצד השני כמחסה, כעמדות, וכאן אכן ירו כנראה ממש מבית, מפאתי חולה, בפנים. המאבק העיקרי של החיזבאללה הוא כנגד צה"ל. אני מזכיר לכם שהם פועלים גם נגד אזרחים בתוך ישראל, בירי קטיושות. אני לא מוציא מכלל אפשרות שהם נסו לחדור, הם גם ניסו לחדור עם גלשן. הם גם מנסים לחדור דרך הים לאזור נהריה. כך שאי אפשר לקבוע שהם לא מנסים לחדור.
את עיקר הפעולה הם עושים כנגד צה"ל וצד"ל בתוך אזור הביטחון. דודו, אני חושב שמה כן. שאלוף הפיקוד אומר, או רומז ולא אומר במפורש כי אין לו הוכחות, היא שאנשי חיזבאללה מקבלים איזשהו סיוע, איזשהו שיתוף פעולה מתושבים באזור הביטחון, אחרת היה להם מאוד קשה להגיע למרחק כל כך קצר מהגבול שלנו. במקרים כאלה דומים בעבר ראינו שיתוף פעולה של אזרחים באזור הביטחון עם אנשי חיזבאללה. כן, בתשובה לשאלה אחרת הוא אמר שהוא לא מוציא את הדברים האלה מכלל אפשרות, אבל יש לי שאלה אחרת בנושא הדברים שראינו עכשיו. יש כאן דברים מאיימים למדי. החיזבאללה לא מוצג על ידי אלוף פיקוד הצפון כגוף טרוריסטי שמדי פעם עושה איזושהי פעולה ונסוג, אלא כגוף שלאט לאט, בצורה מאוד מאוד עקבית ויסודית, חודר ומתקרב לגבול רצועת הביטחון. כן, חיזבאללה, אני חושב כבר מזמן, אינו גוף טרוריסטי, זהו ארגון צבאי, ארגון של נלחם בצורה צבאית. החיילים שלו הם נלחמים מול טנקים ומול ציוד מאוד מתקדם של צה"ל. הם מגלים לפעמים אומץ לב, הם מגלים תושייה, הם מגלים יכולות צבאיות להפעיל מתקפה משולבת. ראינו היום ירי מאוד מדויק שלהם על הכוחות של צה"ל, על המוצבים, פגיעות מאוד מדויקות, סיוע ארטילרי. אנחנו רואים לחימה מאוד עיקשת של החיזבאללה. צריך אולי להגיד, האירוע הזה בעצם מצטרף, אם רוצים ולא רוצים, לסדרת האירועים המאוד כואבים שמלווה אותנו בחודשים האחרונים, והייתי אומר שכמה שצה"ל ינסה לדבר אולי היום על איזשהו צירוף מקרים כואב, או איזושהי הסתברות לא נעימה, בסופו של דבר יש כאן אפקט מצטבר מאוד לא נעים. בסך הכל 36 חיילים נהרגו לנו בדרום לבנון מתחילת השנה, בלי להחשיב את אסון המסוקים, וזה מספר ממש עצום. אלון, אני לא רוצה לדבר במונחים שהשתמשו בהם הרבה, או יותר מדי בימים האחרונים, אבל אתה מדבר על אירוע, דיברנו על תקרית. האם ניתן לדבר כאן גם כן על מחדל, או על לא תקרית, אלא על פשלה, על כניסה למלכודת של החיזבאללה באותה צורה או בצורה דומה למקרים או לאירועים שהיו בעבר? הייתי אומר שאולי מעט מוקדם להשתמש במונח פשלה, משום שבסך הכל עדיין אין לנו תמונה לגמרי מדויקת, לא ברור איזה מטענים הופעלו, מתי הם הופעלו, האם החיילים נפגעו בדיוק מירי או מהמטענים, אבל התמונה הזו של חוליית חיזבאללה שנמצאת במרחק 300 מטר מהגבול, בתוך בית נטוש, יורה לעבר אנשי צד"ל, יורה לעבר אנשי צה"ל, ואיש לא פוגע בחוליה הזו, והחוליה הזו מסתלקת אחר כך ויוצאת בלי פגע מהאירוע, זו תמונה מאוד בעייתית מבחינת צה"ל. בהחלט יצטרכו לתחקר מדוע לא פעלו הכוחות שם נגד החוליה, מדוע הם לא הסתערו עליה, מדוע לא הרגו אותה. זה נראה כרגע על פניו מהנתונים שיש בידינו התנהגות קצת בעייתית. אלון בן דוד, תודה רבה לך, ובוודאי השאלות והתשובות האלה ימשיכו ויעדדו איתנו גם מחר בבוקר ומחר במשך היום. תודה רבה לך. ובמשך התוכנית אצלנו כאן, אחרי החדשות, נקדיש פרק נרחב גם לחמאס, אבל נארח גם את איש העסקים דוד אפל, המבקש להגיב על דברים שנאמרו אצלנו הערב בתוכנית שיחת ועידה, ולפני כן בתוכנית פופוליטיקה באשר להחלטות שקיבל היועץ המשפטי לשעבר מיכאל בן יהיר. אבל ראשית, מהדורת החדשות, ערב טוב לך, ורד דוד. ערב טוב, דודו. ערב טוב גם לכם. ישראל והפלסטינים דחו את הפגישות שתוכננו לשבוע הבא בוושינגטון. דובר משרד החוץ האמריקני הודיע הערב כי שני הצדים הסכימו להתמקד כעת בדיוני הוועדות המשותפות ליישום הסכם הביניים. ראש הממשלה שוחח הערב בביתו עם דניס רוס, ושמע ממנו על פגישתו אחר הצהריים ברמאללה עם יאסר ערפאת. במהלך פגישת רוס נתניהו, שוחח ראש הממשלה עם המלך חוסיין בטלפון, השניים דנו בשיקום הקשרים שבין שתי המדינות. חוסיין מלך ירדן מאשר היום כי 48 שעות לפני ניסיון ההתנקשות בחאלד משעל, העביר מסר לראש הממשלה שהחמאס מוכן להפסיק את הטרור ולפתוח במסע ומתן עם ישראל. חוסיין אף הציע לתווך בין הצדדים. נשיא מצרים חוסני מובארק תקף היום את ראש הממשלה נתניהו. הנה דברי השניים. من هذا الحادث وجهت رسالة إلى رئيس وزراء إسرائيل لأقول له بأنه هناك إمكانية لبحث إقامة حوار بين حماس وبينهم لإيقاف مسلسل الرعب والعنف بمقابل البحث في كل القضايا اللي لابد ايضا ان يتم بحثه واني مستعد للتدخل في هكذا محاوله وابعت ناس من الموساد عشان يقتلوا واحد في الاردن
ده منتهى الفوضى. وبعدين رئيس وزراء اسرائيل يطلع على السي ان ان يقول يبرر هذا الموقف انه هو لازم يجري ورا الارهابيين في اي مكان في العالم. ازاي؟ قال كل دوله هتعمل كده هيبقى العالم كله فوضى. בירושלים נשקלת האפשרות להחליף את נחום אדמוני, שהיה ראש המוסד ומונה לוועדת הבירור הבודקת את פרשת משעל, משום שהביע בפומבי דעה בזכות הפעולה נגד משעל. גורמים בלשכת ראש הממשלה אמרו לכתב כל ישראל יוני בן מנחם, כי אפשר שיציעו ליצחק חופי או לשבתאי שביט שהיו ראשי המוסד, להצטרף לוועדה במקומו של אדמוני. עדיין לא התקבלה החלטה, ואם תתקבל היא טעונה אישור של הממשלה. ובתוך כך, ועדת הבירור לפרשת משעל החלה לזמן עדים, והיא תשמע את עדויותיהם כבר ביום ראשון. הוועדה התכנסה היום במשרד היושב ראש שלה, נכון לעכשיו, יוסף צ'חנובר, לישיבה בעניינים ארגוניים. ממחר התנהלו ישיבות הוועדה במתקן ביטחוני. כתבנו אלון בן דוד מוסר שחברי הוועדה סבורים כי המנדט שניתן להם מאפשר לבחון את שיקולי הדעת של כל המעורבים בפרשה, ובכללם ראש הממשלה. בתום פגישתו עם מזכירת המדינה מאדן אולברייט, אמר הלילה הנשיא ויצמן כי יש משקעים לא טובים ביחסים בין ראשי הממשל האמריקני לבין ראש הממשלה נתניהו. כתבנו בוושינגטון אהוד יערי מוסר כי לדברי ויצמן יש בוושינגטון גישה צינית כלפי נתניהו, ואומרים עליו דברים לא פשוטים וזה קצת לא סימפטי, כלשונו של ויצמן. אולברייט הכחישה בתוקף באוזני כתבנו כי סירבה לקבל שיחה טלפונית מנתניהו, והיא אמרה שהעיתונות הישראלית אינה מקפידה על דיוק. סוהר זקיף וסמל האגף בחילי השרון, שממנו נמלטו לפנות בוקר שבעה אסירים, מועברים מתפקידם עד לסיום עבודתה של ועדת החקירה. כך החליט לפנות ערב השר לביטחון פנים אביגדור קהלני. כתבין אורי כהן אהרונוב מוסר כי שבעת האסירים הפליליים, תושבי השטחים, נמלטו מהכלא סמוך לשעה 4 לפנות בוקר, לאחר שניסרו את הסורג בחדר השירותים שבית העם. אחר כך יצאו לחצר, דילגו על פני הגדר ונמלטו ככל הנראה לשטח האוטונומיה. שר קהלני אמר כי ימצא את הדין עם האשמים. זה מחדל גדול מאוד, זה מחדל שאני לא מסכים לעבור לסדר היום, ואני אעשה שדברים האלה לא יהיו יותר. המסע ומתן בנציגי האוצר וההסתדרות הופסק הערב, זמן קצר לאחר שהחל, מאחר שלטענת ההסתדרות מתבצר האוצר בעמדותיו ומסרב להיענות לתביעות ההסתדרות. תבינו משה נסלו המוסר, כי ההסתדרות תובעת מן האוצר לממש את הסכם הפנסיה שנחתם בין יושב ראש ההסתדרות פרץ לשר האוצר לשעבר שוחט 20 יום לפני הבחירות. נציגי ההסתדרות הבהירו כי אם לא יושג הסדר עד ה-9 בנובמבר, תחזור ההסתדרות ותשבש את העבודה במשק. אחרי המשיכו כ-4,000 עובדי מס הכנסה בעיצומים שהם נוקטים ולא יקבלו קהל. והתחזית לסיום, צפויה עלייה בטמפרטורות. אלה דברינו, ומכאן דודו, בחזרה אליך. דה ורד, ולפני שנחזור ענייני החמאס ונושאים בוערים אחרים, נעשה בעזרתו של כתבנו בני ליס הצצה חטופה אל עולם הערכים שלנו, עולמם הרוחני של הצעירים. היום נפתחה מכינה קדם צבאית חילונית, ראשונה מסוגה, והיא נפתחה דווקא בהתנחלות ושמה נילי, הנמצאת לא רחוק מן העיר מודיעין. 45 תלמידים נבחרו בקפידה להשתתף בפרויקט הזה, והם ילמדו ציונות, פילוסופיה ועוד מקצועות שיכשירו אותם, כך מקווים ההוגים של הרעיון הזה, להיות מנהיגים בצהל. עורך הכבוד בטקס הפתיחה היה שר הביטחון יצחק מרדכי, ובני ליס כאמור מדווח. 45 צעירות וצעירים שנבחרו מיותר מ-200 מועמדים, דחו את הגיוס לצהל בחצי שנה, ופתחו היום את המכינה הקדם צבאית החילונית הראשונה. מכינות קדם צבאיות, 10 במספר, קיימות כבר בהתנחלויות השונות, רוב רובן דתיות. הצעירים יעסקו בנושאים ערכיים כמו יהדות, ציונות, מנהיגות והכנה לצהל. המכינה אינה פוליטית ולדברי מייסדיה, היא אינה בית ספר ואינה עוד כדור הרגעה בסוגיית המוטיבציה. היא דרך חדשה לבנות עתודת מנהיגות חברתית בצהל. קציני צהל במילואים הם המעגל הפנימי שיחנוך את התלמידים. לתת הכל, את הלב ואת הנשמה ואת החיים, בשביל המדינה. לא לקחת, לא לבקש כלום, לעבוד בפרך, ביום ובלילה. החניכים אימצו את דבריו של יצחק מרדכי שנאמרו בעת שקיבל את עיטור העוז במלחמת יום הכיפורים. דברים שנאמרו לפני יותר מ-20 שנה. לנוק מן המקורות של פעם, להיות שוב חלוצים בארץ ישראל של מלחמת הקוממיות שלה עדיין לא נגמרה. שר הביטחון היה אורח הכבוד, ומתוך דבריו ניתן היה לקלוט באוזן רגישה אולי נימה של ביקורת על אירועים והתבטאויות שהיו באחרונה בחברה הישראלית. אני לא בטוח שעם באמת עייף, לפי הלכתי, עם ברובו לא עייף.
יש סימני שאלה ותהייה. דבר אחד אסור שיקרה, שהמנהיגות, המנהיגות האמיתית אסור לה להתעייף. המנהיגות האמיתית צריכה להיות אמיתית, כנה וישרה. היא צריכה להוביל אל העתיד ובדרך לדעת המכשולים ואת הבעיות שישנן. לומר אמת, לא להתעלם מהבעיות, לא להתעלם מהקשיים, אבל לראות גם את האופק. האופק של מדינת היהודים הוא שרוב היהודים יבואו לשכון כאן בארץ ישראל, שמדינת ישראל תהיה ערכית, שאנשים שחיים בה, אהבת העם והארץ, יהיו הבסיס העיקרי שעליו הם מתחנכים ובונים את עתידם. ואני מאמין כי אם נלך בדרך הזאת, כי אם נחזק את ישראל, כי אם נחפש את המחנה המשותף המאחד בנו, לא רק שנוכל לבעיות שישנם, אלא ננצח אותם בוודאות, ונגיע בסופו של דבר לחוף מבטחים שכולנו מייחלים לו. פרויקט ניסיוני וייחודי יצא היום לדרך, בשלב ראשון של חצי שנה. המחזורים הבאים יהיו של שנה אחת. שיהיה בהצלחה, ובתוכניתנו שיחת ועידה, התארח הערב היועץ המשפטי לשעבר של הממשלה, מיכאל בן יאיר, וניסים משאל שאל אותו על כמה מן האישים שנגדם החליט להגיש כתבי אישום, אישים פוליטיים, שזוכו אחר כך. המקרים הבולטים היו הראשון אהוד אולמרט, ובן יאיר אמר כי לא שגה בהגשת כתב אישום נגדו למרות שזוכה. הראיות חייבו הגשת כתב אישום, אמר הערב בן יאיר. באשר לשר רפאל איתן, אמר בן יאיר כי השופטים שזיכו אותו שגו והיה צריך להגיש ערעור. לגבי תיקו של יעקב נאמן, אמר בן יאיר, אפשר היה לסגור את התיק, אפשר היה להגיע להחלטה אחרת, אבל הוא שלם עם החלטתו להגיש כתב אישום. תשומת לב מיוחדת ניתנה לאיש העסקים דוד אפל, שטען לפני כמה ימים בתוכנית פופוליטיקה, כי בן יאיר ניסה לסחוט את ראש הממשלה. במהלך השידור הערב הודיע דוד אפל כי הגיש נגד בן יאיר תביעה נגדית. ערב טוב לך דוד אפל באולפן בתל אביב. ערב טוב. ובכן נראה קטע ראשית מן השידור ואחרי כן נשוחח. אז מה זה אומר? זה אומר שעל פי גרסתו של אפל בא אליך דנה ויצחק ועל סמך שיחה איתו, אתה הלכת לראש הממשלה ואמרת לו, יש רשימה של אנשים שאני הולך להגיש נגדם כתב אישום או חקירה משטרתית? תראה, אלה הדברים שמייחס דוד אפל. כמובן שהדברים האלה הם בלתי נכונים לחלוטין. לא הייתה שיחה כזו, לא עם דנה ויצחק, לא הייתה רשימה כזו כפי שהוא. אתה נפגשת ביוני 96 עם דנה ויצחק מיד לאחר שנתניהו נבחר לראשות הממשלה. הייתה פגישה, נכון, בנושאים שקשורים ללקוחות שלו. לא הייתה שום עצה כזו, לא הייתה שום רשימה של 12 איש, לא הוגשה רשימה כזו לראש הממשלה. אני גם לא דנתי עם ראש הממשלה אף פעם על המשך כהונתי, מעולם לא. מה מביא אדם כמו דוד אפל להטיל לך האשמה כל כך חמורה, סחטנות, זה עבירה פלילית. תרשה לי. צריך להביא בחשבון שאני גם לא כך מבין את התלונה הזו, את הטענה, משום שאני התפטרתי מיוזמתי מהתפקיד. איש לא ביקש ממני להתפטר, לא ראש הממשלה, לא שר המשפטים, לא אף אחד אחר. התפטרתי מהתפקיד בא בלי קשר לעמדתו של אף אחד אחר, בלי קשר לשאלה אם מישהו נותן גיבוי או לא נותן גיבוי לגבי המשך המילוי של התפקיד. לכן כל התלונה הזו היא תלונה מאוד מאוד מוזרה. טוב, המשטרה אני מניח תחקור אותה. אבל הטענה היא כל כך חמורה. הטענה מייחסת מעשה סחיטה. לך? לי, או ניסיון לסחיטה של ראש הממשלה. כן, דוד אפל, ובכן, אומר בן יאיר, לא היה שום ניסיון, לא הייתה שום רשימה, לא היו פסולי כהונה, לא היה שום דבר. מה אתה אומר? הערב, לצערי, לאחר ששמענו מה שקרה בלבנון, קשה לחזור ולהתייחס לאותו איש שישב היום במצח נחושה מול ניסים משאל, ובצורה, כפי שהוא נהג בתפקידו, לא ביושר, לא בהגינות, בשרירות לב, מבלי לחשוב איזה פגיעה הוא פוגע באנשים, בעם, מה התוצאות, מה ההשלכות, והכל כדי לקדם דברים אישיים. אני אומר את זה בכאב,
כי בסך הכל האיש הזה למעשה סיים את תפקידו, ומי יודע אם הוא יתרום אי פעם משהו לחברה. דבר אחד ברור, האיש הזה בתפקידו כיועץ משפטי לממשלה גרם נזקים בל יאומנו. ואני לא מדבר רק על הסחטנות הכספית, שהאיש הזה ניסה לצאת עם 10 מיליון שקלים מהקופה המדולדלת של האוצר שלנו, שאני לא רוצה להגיד כמה משפחות היו חיים בזה ברווחה גדולה מאוד. דוד אפל, אני מבין שאתה הגשת תלונה, הנה התלונה, העתק התלונה המונחת לפניי. הגשתי תלונה, והתלונה מדברת בעד עצמה. דובר בהם הערב, שגם ניסים משאל פירט אותה גם בשידור שלו. אני רוצה לשאול אותך, אתם עכשיו הולכים לריב זה עם זה בבתי המשפט של המדינה הזאת. הוא הגש נגדך תלונה, אחרי מה שאמרת בפופוליטיקה, אתה הגשת נגד תלונה הערב, עכשיו אתם הולכים באמת למצות את הדין. מה, אני מבין את המניע שלו, גם אתה מדבר על המניע שלו, מה המניע שלך? אני רוצה שיהיה ברור. מדברים על זה שהוא הגיש תלונה. מה זאת אומרת הוא הגיש תלונה? לאחר שאני באתי בתוכנית פופוליטיקה, ואמרתי שאני מתכונן להגיש כנגד האיש הזה תלונה חמורה ביותר. דחיתי את הגשת התלונה כי לא רציתי לפגוע ברגשות החג, ראש השנה. חשבתי גם לעשות את זה לאחר יום כיפור. והאיש הזה במצח נחושה, כאילו שהתלונה שלי היא תגובה לתלונה שלו. התלונה שלו היא מגוחכת. לא משנה, לא נדבר, בוא נעזוב את הסיפור מי התחיל קודם. השאלה היא זו, מה המניע שלך בתלונות האלה? אין לי ויכוח עם האיש בן יאיר, אני לא מתווכח עם האיש הזה, אני מתווכח עם מי שכיהן בתפקיד של יועץ משפטי לממשלה, תפקיד אשר היה צריך להיות אדם עם יושר מעל לכל צל של ספק, שנקט באי יושר לכל אורך הדרך. זה ברור לפעמים, והיום, סליחה, אתה לא עונה לשאלה שלי, השאלה שלי הייתה, מה המניע שלך בהגשת התלונות האלה נגד היועץ המשפטי? רק דבר אחד, דבר אחד, הרי לכולם ברור שלי אין שום אינטרס לפגוע אישית באיש הזה, מעולם לא הכרתי את האיש הזה, האיש הזה לא היה חלק מתוך מערכת הרדיפה שהייתה סביבי, לא היה שום קשר, אבל האיש הזה הוא המשך, של אותו ריקבון שאני דיברתי עליו במשך השנים, של התביעה הכללית, שאני לא יכול להאשים את כל התביעה הכללית, אבל אני מאשים בודדים שהם היו החץ שהוביל את העסק הזה. מדוע? כאזרח שאכפת לו? רק כאזרח שאכפת לו, כאזרח שעבר 13 שנה של סבל, שאי אפשר לתאר שהמערכת הזאת ניסתה למחוץ אותו בכל כוחה, והוא יכל לה. למה הוא יכל לה? כי הוא האמין בדרכו, האמין ביושרו האישי, ודבר אחד עמד לנגד עיניו. אני רוצה לחיות כאן, אני רוצה שילדיי יחיו כאן, זאת מדינה שלי, אני לא אתן לאף אחד, גם לא לאנשים כאלה כמו בן יאיר, לנסות ולגרש אותי או כמותי מהמדינה הזאת. אני חושב שאני אדם שתורם ועושה בכל דקה ודקה משעות היום שאני ער בהם, למען, גם למען רווחתי האישית, אבל בטח דברים שהם מבנייה ועד כל מיני דברים חברתיים כאלה ואחרים. ואני חושב שאנשים כאלה גורמים לכל מיני אנשים שרוצים לתרום למען המדינה, לסגת ואולי אפילו לרדת מארץ. אני נגד אנשים כאלה, תביעה בעצם תביעה סמלית ייצוגית למען הצדק. האם הבנתם לך נכון? בוא נגיד שאחד שיש לו משפחה כל כך ברוכת ילדים כמו שלי, צריך לדאוג שילדיו יחיו ברווחה בארץ ישראל. תודה רבה לך ושנה טובה לך ולמשפחתך. לכל עם ישראל שיהיה צום קל. ומכאן אל החמאס, יומיים לאחר שחזר מנהיג החמאס השייח יסין לעזה, כבר עוסקים שם בהצגות סאטירה שופעות שמחה לעד, לעדינו הישראלים ולעדו של המוסד. הנה יראו קטע מסאטירה סטנדאפ חצי מאולתר שוודאי לא ינעם לכל עין ואוזן. יעני בالراحه ولا لا شوفوا ليش اللي ما راحوا مش ممكن ابدا احنا المساجد هذا اللي هو المحمد يا حبيبي هذا مش ممكن انت واحد شباب
ומן האומנות הפוליטית הזאת אנחנו מסיימים בפרק אומנות, אבל בעל אופי נוגה יותר, כפי שתראו מיד, המדובר בצייר איטלקי שתערוכה מציוריו נפתחה עכשיו במוזיאון תל אביב. זהו ולריו אדמי בן ה-62, אחד מחשובי האומנים באיטליה, המצייר בצבעים שמחים ועשירים כביכול, בעוד שתוכן הציורים והדמויות הנראות בציורים האלה, רבות מהם של גדולי ההוגים, מעוררים מחשבות על מהותו ועל גורלו של האדם. הנה כתבתה של שרי רז. צ'לו, כינורות וכלי נגינה אחרים מופיעים הרבה בציוריו של הצייר הנודע ולריו אדמי, יליד בולוניה שבאיטליה. אדמי גדל במשפחה מוזיקלית. אמו הייתה פסנתרנית, אביו וסבו ניגנו בכינור, וסבתו ניגנה במנדולינה, אך הוא התמסר לציור בלבד. אדמי עשה את מרבית לימודיו באיטליה, אך שהה גם בפריז וגם בניו יורק. אנשי אומנות ראו בסגנונו של אדמי תוצר של תנועת הפופ. בציוריו מצאו קודים הזהים לאומנות הקומיקס והציורים הגרפיים שיתרו כתבי עת אמריקנים. אך אדמי עצמו חולק על שיוכו זה. Nothing against pop art. I think that pop art was a quite superficial but very important expression of the new American art. But you know, our tradition, the tradition of Europe, is a tradition much more complex. For an American, it was easy to put as a symbol of art the bottle of Coca-Cola or for us was very difficult because we had a long tradition that was the cubism, for example. How to paint with the day life without the memory of cubism, of fauvism, of the 19th century for America was much more easy, and the symbol of the Coca-Cola was enough. סגנונו מאופיין בקווי מתאר חדים וברורים, שאותם הוא ממלא בשטחי צבע אקריליק בלבד. הצבעים ברורים ומוחלטים. יש ניגוד בין השמחה שמשרים הצבעים לבין ההגמומיות שנובעת מהדמויות עצמן. אדמי, לפי מסורת האומנות הקלאסית, שב להתעניין בדמות האנושית בשנות ה-70. הוא צייר את האישים הבולטים של המאה ה-20, שהייתה להם ולמעשיהם השפעה רבה על יצירתו ומחשבתו הפילוסופית. בהם זיגמונד פרויד, גנדי, טולסטוי, ג'יימס ג'ויס, מטיס ורבים אחרים. It's true that I like probably to have a relationship with the modern, the contemporary philosophy, the contemporary music, the contemporary writer. And I think that is a way to be more rich. And is something probably that we are losing. In the 19th century, the art society was very close. There was a relationship between a composer, a painter, a writer. Now we live alone, unfortunately. אדמי כותב בתוך ציוריו. הוא מחשיב את המילה הכתובה, הוא מחשיב את כותרת היצירה. הוא אומר, הצופה קורא את הכתוב, מקבל אינפורמציה, ואחר כך מתפנה לקומפוזיציה ולצבעוניות. וכך גדל ערכן בעיניו. ולריו אדמי, ולסיום עוד ידיעה אחת, כמעט הערת שוליים, מזכיר הממשלה עדיין נווה אישר הערב שיועץ התקשורת ארתור פינקלשטיין ביקר בשבועות האחרונים בישראל. נווה אמר בתוכנית הרעיונות של יאיר לפיד בערוץ 3 כי פינקלשטיין היה בלשכת ראש הממשלה והיו פגישות איתו. כתב כל ישראל מציין כי קודם לכן אמר דוברו של ראש הממשלה שפינקלשטיין כלל לא היה בישראל. ובכן, הוא היה בשבועות האחרונים בישראל, פינקלשטיין. הכוונה. לכולכם להתראות וליל מנוחה מירושלים.
פסוקו של יום לעשרת ימי תשובה. אמר רבי חמא בר חנינא, גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם, שנאמר, הרפא משובתם, אוהבם נדבה. אמר רבי לוי, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אמר רבי יונתן, גדולה תשובה שמערכת שנותיו של אדם, שנאמר, ובשוב רשע מרשעתו הוא יחיה. אמר רבי יונתן, גדולה תשובה שמקרבת את הגאולה, שנאמר, ובא לציון גואל ולשבי פשע ויעקב. כאן נסתיימו שידורי הטלוויזיה הישראלית לערב זה. לילה טוב מירושלים.